הנה אני רואה כאן ETC מאחורינו דווקא, זה לא טוב, אני אנסה להפעיל את האולטי כדי לראות אם אני יכול להשאיר את זגר בחיים, דווקא נכנסתי לתוך האולטי של ETC בלי לשים לב. מרדין כאן מפעיל את האולטי שלו ונכנס, נראה אם אני יכול לעשות שרינקינג ריי לאחד מהם, למה דווקא... אני חייב לנסות להשאיר את מרדין שלנו בחיים אם אנחנו רוצים סיכוי, דווקא הצלחנו להרוג 2 מהם לעומת 1 שלנו, שזה טוב. זה לא חכם להיכנס בו עכשיו, בטח לא בשלב שהוא רק הרגנו 1. והם יבואו לכאן כדי לקחת לנו את זה, ואתם יכולים להיות בטוחים במה שאני אומר עכשיו. זה עומד להיות סוף המשחק, אבל אני, כמובן כספורט, אני לא דמות שיכולה להתחיל מהלכים, אני צריך לעזור לחברים שלי עם מהלכים, והנה יש לנו כאן בחורה חכמה בשם זגרה, שעושה לנו עבודה טובה מאוד. אוקיי, אז הצלחנו איכשהו לקחת את הבוס הזה, למרות שזגרה הקריב את החיים שלה עבור זה. אולי הייתי יכול להפעיל כאן את האולטי שלי, את היכולת המיוחדת שלי כדי לנסות להשאיר אותה בחיים, אבל זה כבר מים מתחת לגשר. אני בינתיים די מרוצה מהקומנטרי שלי. חששתי שיהיה לי הרבה יותר זמן שבו לא יהיה לי מה להגיד, לא יוכל לענות כאן, אבל מסתבר שיש לי מספיק מה להגיד בינתיים. מרדין רוצה שנבוא למטרה הנוספת שקופצת כאן, וכמובן שזה מה שאנחנו חייבים לעשות אם אנחנו רוצים לנצח. אני אכנס כאן יחסית חזק בגלל שזה הדרך היחידה. אוקיי, האולטי של סיוונס החץ עולה עלינו, ועכשיו אני אפעיל את האולטי שלי כדי למרדין ולאילידן אני אכנס טיפה יותר עמוק. אילידן עדיין נכנס עמוק מדי לטעמי, הוא הולך ליפול. זה כנראה הולך להיות הסוף. כן, היה לנו משחק טוב. חבל לי מאוד שאנחנו מתחילים בהפסד. יכול להיות שהייתי יכול להיות יותר טוב, אמנם 6 מיטות על לילי זה קצת הרבה. אני כן אגיד שהיינו מאוד מופרדים בהרבה מאוד שלבים במשחק שהיינו צריכים להיות ביחד. היה לנו יתרון טוב ויכולנו לנצל אותו קדימה, במקום זה נתנו לזה להפריד בינינו. כל אחד הלך לעשות את הדברים שלו, אף אחד לא עשה דברים ביחד, לא דיברנו כמעט. וזה כנראה מה שעלה לנו במשחק. זה והתקלויות לא כמו שצריך. התקלויות שאנחנו מתחילים בוס בזמן שאין לנו מספיק אנשים, או התקלויות שאנחנו הולכים 3 על מה שנראה 2 ואז הופך להיות 3 על 5 וחברים לא באים ואני לא שם לב אז אני לא הולך אחורה. זה דברים שכנראה בגלל שזו פעם ראשונה שאני נותן כאן קומנטרי, אז קשה לי גם להסתכל על המפה הקטנה, גם לעשות וגם לראות. אז אני אעצור את זה כאן כדי שלא יהיה סרטון ארוך מדי. אני מקווה שלא לקחת מזה את הדברים הגרועים. בכל זאת לילי שחקנית מאוד טובה, מאוד קלה. הייתי ממליץ את זה לכל בן אדם שמתחיל עכשיו עם League of Legends. League of Legends. הנה תראו מה קורה כשאני מדבר בלי הפסקה. עם Hero of the Storm. מי שמתחיל עם Hero of the Storm מאוד מומלץ להתחיל עם לילי. קל מאוד לעשות אותה. לא צריכים לחשוב יותר מדי, אתה לא צריך לחשוב כמו מלפיוריאן למי אני נותן את ההיל הבא ומתי אני נותן אותו כדי כשהוא ייתן את הריפוי לאורך זמן, אז הוא ייתן אותו בדיוק למי שצריך אותו באמצע הקרב. לא, פה לוחצים על הילינג ברו, זה בא לבן אדם עם הכי מעט חיים, מרפא אותו והלאה. אז זה הכל להיום, מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.